שלום חבר'ה, אני כאן במיינקראפט פוקט אדישן, פרק שלישי כבר לסדרה. אני רוצה פעם להראות לכם מוד אבטחה, סקיוריטי מוד, כתוב פה בשלטים. הכנתי מספר דברים שאני רוצה להראות לכם, וגם אני רוצה להראות לכם בפרק הזה גם את הבית, בעצם מפת הבית שלי שהורדתי, ואני אציג לכם את זה עכשיו. אז קודם כל בואו ניקח איירון דור, עושים את זה ככה, כן, איירון דור, קווארץ בלוק, זה כאילו, וקארד בלוק. עכשיו בואו נכין מספר דברים תסתכלו כאילו, לא בעצם צריך מרווח, צריך לשמור עליו, כדי שלא יפתח לנו את שתי הדלתות. אז ככה, איירון דור. מה אני עוד צריך? אני אביא גם, יש לי פה עוד הצהוב הזה, ואת האדום אני מתכוון לא להראות, כי הוא לא כזה נחוץ, בתכלס אתם לא צריכים אותו. האדום הוא בעצם לנעול את הדלת, שאם תבואו עם הקי-קארד, שאני מראה לכם אותו גם, אז שכאילו גם אם תלחצו על זה ותנסו לפתוח את הדלת, היא לא תיפתח לכם. אז אני מקווה שלא יהיו פאשלות בסרטון הזה. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, סקיוריטי מוד כמו שאתם רואים זה בנוי מכמה דברים. פה אתם יכולים כבר לנחש שזה עובד על סיסמה, שהסיסמה היא באמת כאילו, אני מתפלא שהם עשו דבר שכל כך כאילו, הם לא נותנים לכם לקבוע סיסמות, הסיסמה היא 12 ואפשר להגיד שהיא לא 12, היא פשוט 1-2, שזה הדבר הכי פשוט בעולם. חבר שלי שגם הוריד את המוד אגב, גילה את זה וכאילו בלי שהוא בדק, זה פשוט הקוד הכי קל בעולם, באמת שהחליפו קוד. טוב אז טוב, לא משנה. טוב יאללה בואו נתחיל. זה בערך אני גם אחרי זה אני אראה לכם את המוד על הבית שלי, כמו שאתם רואים שמה. הבית הוא מוד, כן, שלא תחשבו שאני בניתי את הכל לבד. קדימה, יש לנו פה את הקי-קארד שהוא בעצם משמש לזה. רגע, אני צריך לאמת אותו קודם. הנה הקוד הוא 1, 2, 12, בוצע, אנטר. אוקיי, אז אני בעצם חייב לשים את זה גם כאילו, גם אני לא יודע בדיוק מה זה משמש עכשיו, אבל אני חושב שאני צריך לשים את זה. אז יאללה קדימה, בוא נעשה עכשיו 12, עכשיו זה אמור לעבוד. רואים והדלת נפתח, הדלת הזאת ככה היא לא כמו כפתור שנפתח לזמן קצר, אלא היא כמו ידית שנפתחת עד מה שאתם רוצים. דרך אגב, אחרי שאתם יכולים להחזיר את הבלוק. רגע בואו רק נראה שבאמת אפשר, אתם רואים? אוקיי, זה הכיכר. אם אתם משחקים בשעה סורווייבל עם חברים שלכם ואתם רוצים כאילו שהחברים שלכם לא יפרצו לכם לבית ויגבו לכם כל עדיין, אז תכף אני אראה לכם גם איך נועלים עם הסיפור הזה צ'סטים, למרות שזה באמת הדבר הכי דפוק בעולם, כאילו אני אראה לכם את זה אחר כך, למרות שאני מאוד אוהב את זה, הוא כאילו לא יודע, אני גם משחק המון פעמים עם חבר שלי, אתם יכולים להיכנס שלא כבר כאילו, אני מקווה שיצא מזה. אז יש לזה קצת לאגים בפתיחה, בעיקרון זה הכל לעבוד. אם לא אכפת לכם חכות ל2.5 הזאת. אוקיי, הגענו לסיסמה, כמו שאתם רואים, לסיסמה אני לא חושב קי-קארד. הנה, כן, אתם עושים 2 ו
זה אמור להיפתח. או! עכשיו, אני אראה לכם בבית שלי, לא שמתי את הסיסמה כי זה ארוך מדי. בשבילי לפחות. כי אתם צריכים ללחוץ על זה, ללחוץ פה, ללחוץ 1, 2. כולה לפתוח דלת, באמת, כאילו אם אני אשים פה דלת עץ, אני רק צריך ללחוץ עליה. בניגוד לזה דלת איירון עם כפתור או עם לוחית לחץ או משהו. אז כן, אני שמתי רק את הקיבלוק. הנה, לא, קארד בלוק, כי זה מפתח. אז זה היה רק לנעול את הדלתות, פחות או יותר לנעול, כאילו. כן, חברים שלכם שעוברים לכם את הדלת, ואז אתם סתם תחסו עליהם וכאילו לא מתאים. אז אני חושב שגם הם די יזרמו עם זה ששלכם את המוד הזה. שרק אתם כאילו יכולים לפתוח את הדלת וזה. ואני לא חושב שאם אני אבוא עם קי-קארד שלי ורוצה לפתוח את הדלת של חבר בשרת, אז אני חושב שזה לא יעבוד כי אין לנו כאילו הנעילה שהוא עשה במוד שלו לא זהה לזה שלי. טוב, אז בוא נוריד אותו, צריך אותו. מה אני צריך? מה חיפשתי? נכון. אני צריך צ'סט. בבקשה. אתם שמים פה צ'סט. פה. שיט, מה זה? צ'סט לוק. יש לכם בעיקרון, עכשיו לא רוצה שחברים שלי יגעו לי בצ'סט. אני יכול לשים בו את כל דברים השווים או פחות שווים שלי. ככה לזרוק פה ממש את הכל. ללחוץ פה. נראה לי זה לא עבד. לתת פה לחצה. הנה. לוקד. עכשיו אני לא יכול לפתוח. עכשיו אני זה כאילו הטמטום בזה שחברים שלכם אשכרה יכולים ללחוץ על זה ולפתח. אז אני ממליץ כאילו אם אתם באמת לא אכפת לכם שזה יהיה ככה ואתם רוצים שהצ'סט הזה יהיה אני יכול לזה סודי שאתם כאילו לא כל הזמן באים פותחים או לוקחים כאילו צ'סטים אוכל או דברים כל הזמן צריך לקחת ממנו אז לשים בו לא יודע דברים חשובים נגיד אצלי אני שמתי נשקים מי שלא יודע הפרק הראשון על המוד נשקים וכן זה אני סיימתי פה מוד הזה עכשיו אני אראה לכם את זה על הבית ויכול להיות שכאילו אני לא מתכנן את זה כל כך גם הרחבתי לכם קצת על כל דבר אז אני לא חושב שישאר לי זמן אני לא אקח את הפרק הזה לשתיים ואת החלק השני אני פשוט יעלה גם היום בדיוק אחרי זה כי יש הגבלת זמן של 15 דקות ואנחנו כרגע על 8:40 וזה לא טוב אם אני רוצה להראות לכם כמעט כל מה שיש בבית הזה. אוקיי, אז בבית הזה טלוויזיה, פינת ישיבה, מטבח, מקרר, מקרר אגב רגע, נכון, שכחתי להזכיר שאתם לא יכולים להכניס את הקי-קארד לתיבה כי הוא פשוט יאכל לכם את הכרטיס ואתם תצטרכו לקחת חדש אז אתם גם לא יכולים ללחוץ על זה על דברים, כאילו רואים, אני לוחץ על כפתור ועכשיו אם אני לוחץ אז יצא האוכל וזה מאוד מגניב, האמת שאני כבר מכיר את השיטה הזאת למקררים ויש לכם פה נור כאלה דברים, אוי, מה יש לי בבית? אין בטח שנכנס לי משהו, פה עם דלת איירון. לא. טוב, יאללה, לא משנה, פשוט נמשיך לדבר הבא. הבית הזה מחולק ל3 קומות, זאת הקומה הראשונה. בניתי פה פחז, שזה ראשי תיבות לפח זבל. שכל מה שאני לא רוצה, כמו את הצ'סט המאפן הזה, אני יכול פשוט לזרוק.
ולשרוף את זה. זה די מצחיק. תארו לכם שכל אחד היה כזה פח זבל בבית, אז זה היה מוזר לראות בן אדם שפשוט את מה שהוא לא צריך ורוצה לזרוק לזבל הוא פשוט שרוף. אוקיי, זה הם התכוונו פה לשולחן סנוקר, עם כל הטיפשים ביניכם עוד לא הבינו. זה אני חושב שהם התכוונו לעשות פה סוג של שירותים. אני עוד לא הבנתי כל כך מה הם רצו מהחדר הזה, אני לא חושב שהוא כזה... טוב, פשוט נעבור לקומה הבאה, בקומה הזאת אין כל כך הרבה. שמתי פה, אתם רואים, משתמשתי פה די הרבה על הבית שלי, את הדברים האלה. ככה יש לי פה זה החדר שאני יותר אוהב, כי יש עוד חדר שאם אני אשחק עם חבר שלי, אני לא בניתי, אני דווקא אוהב שיש 2 חדרים. וכן, כאילו... זה בערך המון הזה. אני לא יכולה, כאילו, סליחה, זה לא מוד, זה מפה. זה החדר הראשון, החדר השני קצת יותר מאפן. כאילו, אין בו כל כך הרבה, לא התאמצו בשביל לעשות את זה. אוקיי, זה משהו בבית שלא כל כך אהבתי. תמיד בכל דבר, גם במוד רובים הזה, בפרק הראשון, גם במפת GTA סן אנדרס, והכל יש חסרונות. כל דבר יש יתרונות וחסרונות. יש פה מרפסת, וואלה נחמד, אתם גם לא יכולים ליפול ממנה, לכל המטומטמים. אתם לא יכולים ליפול ממנה. ומה שרציתי, החיסרון, הוא שבדיוק בצד השני יש את אותה מרפסת. וזה קצת דפוק, כאילו. מה, הם רצו לחלק את זה לחצי, כאילו. פה יש חדר שינה, פה יש חדר שינה, פה יש מרפסת, ופה יש מרפסת. זה קצת, לא יודע. כאילו הם ניסו לחלק את הבית הזה לסרבר, של 2 אנשים. אוקיי, אני דווקא אהבתי את מה שהם עשו פה עם המדרגות המרחפות. וכאילו יש גם מדרגות, זה כמו קומה למטה כזאת. אוקיי. הפרק הבא, אני חייב להזכיר רגע, כמה אנחנו... יהיה כנראה קצר מאוד, כי המוד שאני הורדתי, ואני סתם רוצה להראות לכם מוד לא כזה פצצה, כמו שאתם חושבים. כאילו, לא... עכשיו הבנתי מה עושה את הקולות. אוקיי, אז המוד הזה הוא די טיפשי, הוא סתם גורם, כאילו... אני לא אגיד לכם מה זה. אני באמת לא רוצה להראות. טוב. עד אגב נדע בעינינו גם. יש החברים פה מתקפים מול העיניים כל השכנים שאין לי, לא היו פה שום יריות, לא קרה פה כלום. אתם יכולים לחזור ולעשות את מה שאתם עושים. אוקיי. Where's my home? הנה. אוקיי. זה... וואי, רציתי להראות לכם משהו אחד ש... what the fuck, למה שאתה פאקים האלה בתעופה? זה הבריכה, וואי, אני מקווה שלא יקטעו לי את הסרטון בגלל שאני כאילו מעלה כמעט 15. אוקיי, זה הבריכה, זה הקטע האחרון, אחרי זה אני באמת סוגר פה את הסרטון, כי חבר'ה, אין לי בכלל עוד הרבה זמן. זה משהו גם שלמדתי, זה... רגע, אני רוצה... מה קרה פה רגע? אוקיי, קיצור זה היה אמור להיות ג'קוזי, יש בפנים דלי מים, יש פה קצת בעיות עם זה כרגע. אני מאוד אהבתי את הקטע שהם עשו, ואני אפילו לא יודעת שאם אני שם דיספנסר עם כפתור ודלי מים, ואחרי זה אני לוחץ על כפתור אז הבריכה מתמלאה, וזה ידעתי, כן, שלא תחשבו שאני לא מבין כלום בזה. מה שלא ידעתי זה כשאתה לוחץ עוד פעם על הכפתור, המים ייעלמו. טוב, ביי ביי, מקווה שנהנתם. טוב, אני אחצה את הפרק הזה ל2 כי היה עוד שנגמר לי הזמן, אז יאללה ביי.